מהו כלי הנגינה? כלי הנגינה שאני תופס בידי הוא בוזוקי מהתקופה של המאה הקודמת. מאיפה מגיע הכלי? הכלי מגיע מיוון העתיקה. מתי מנגנים בכלי הנגינה? במסגרת מה מנגנים בו? בוזוקי הוא כלי מאוד מאוד מיוחד. הוא התחיל מהחמרות הקטנות שביוון, עוד מתקופה של ניצולי השואה. גם הוא התחיל כבגלמה קטנה שקראו לה גם תזורה, ולאט לאט הרחיבו את זה. זה היה בהתחלה בוזוקי 3 מטרים, הגיעו למצב שעשו 4 מטרים. היה בזוקאי בשם פוליק אנדריאדיס וואסיליס ציצאני, זה נגנים גדולים מאוד שהיום נגנים על כלים של 3 מטרים, ואחר כך הם עברו לכלי של 4 מטרים, והבוזוקי נשאר אותו בוזוקי עם אותו סאונד. תכף אני אתן לכם טעימה קטנה. זה הכלי. מי מבטא האם שמחה, האם עצב? למי שמבין את השפה היוונית, הבוזוקי התחיל מהשירים הכבדים של הזבקיקו. למשל, יש לי על גולן שיר שנקרא תוך הלילה. תוך הלילה כחול אני נוסע, נכון? הלילה השחור. הלילה השחור, תיקנת אותי. והשיר מתחיל... זה המקצב היווני, אוקיי? זה המקצב שנקרא זבקיקו. הוא התחיל מהחמרות הקטנות של כל הפועלים שהיו מסיימים את העבודה ומגיעים, ושבן אדם היה רוקד את המקצב עצמו. הוא היה רוקד עם כל התנועת גוף למטה, ולזה קוראים זבקיקו. אז הבוזוקי בעצם הוא נועד למוזיקה הרמבטיקאית, הלהיקה, והמוזיקה הכבדה. שבן אדם רוקד זבקיקו, כל הגוף תמיד נשאר למטה בתנועה שאני נופל, כיף לי. אבל תמיד אני עם ראש, שותה שטיבס, ויסקי, שמפניה, לא משנה מה, אבל תמיד אתה רוקד קצב זבקיקו, זה קצב איטי. דווקא בחרת לנגן בכלי הזה, בבוזוקי. אני בחרתי לנגן בבוזוקי בגלל שאני בן לזמר יווני, אמא זמרת יווניה. אתה יודע, מוזיקה אצלנו בנשמה. כשאתה שומע בוזוקי כל יום, אז אתה פשוט גונב את הכלי ומתחיל לנגן. מנגן בכלי? אני מנגן קרוב ל-20 שנה. מנגן? אני מנגן על בוזוקי בגלל קודם כל שזה מהנשמה, זה כלי שדיבר אליי מקטנות. כדי לנגן על כלי, אתה צריך להתייחס אליו ולהרגיש אותו. כמובן שזה מה שהרגיש לי. אתה יודע על המוזיקה האתנית. המוזיקה האתנית היא מוזיקה שמובנית מהרבה סגנונות. אתניקה זה כלים אקוסטיים כמובן. כלים שאין הרבה בכלל בתעשייה הים תיכונית. היא נמצאת יותר במזרח הרחוק, נמצאת קצת טיפה במערב היום. הג'יפסיקי הכניסו אותה מלפני הרבה שנים, היא מגיעה לאט לארץ, ואם נתחיל זה מדבר גם על אוד, על קנון, גם על כינור. מי כמוך יודע שאני מנגן קרוב ל-20 שנה על כינור. אז בכל כלי אני חושב שיש בו נשמה, הוא כלי אתני. איזה סוג מוזיקה אתה אוהב לשמוע? לאיזה מוזיקה אתה מחובר? אך ורק מוזיקה יוונית. אחרי 700-800 שירים שניגנתי בתקליטים, רק מוזיקה יוונית. אולי טיפה מנדלסון, שופן, באך, אבל מוזיקה צוענית יוונית, בכלל רמבטיקו, הכל אני שומע באוטו, אבל בעיקר יוונית. עוד כלי נגינה היית רוצה לדעת לנגן? וואי, יש מלא כלים, קלרינט. אתה יודע מה? אני אגלה לך משהו, אני גם לומד עכשיו קנון. קנון, זה גם כלי אתני. כלי מדהים. מהי מוזיקה בשבילך? מוזיקה זה נשמה, ריגוש, חבר, עצב, שמחה, הכל יש במוזיקה בשבילי, פרנסה בעיקר, אבל זה הלחם שלי. מה דעתך על המוזיקה מן המזרח במדינת ישראל, המצב של מוזיקה מן המזרח? תראה, תמיד היינו מושפעים מהמזרח, אבל אתה יודע, לא חסר יוצרים טובים עם הרבה שמות שיש בארץ. כמובן שכיף לשמוע משהו אחר ולקחת אותו למקום שלך. למוזיקה אין מתמטיקה. למדת לנגן כבר על הכלי הנגינה הראשון שהתחלת לנגן עליו? אצלי מלמדתי, זה קודם כל התחיל בחדר של אבי, היה בוזוקי. כשהוא היה יוצא מהבית הייתי נכנס לחדר, לוקח את הבוזוקי, מנסה לראות איך הוא היה פורט,
ולאט לאט הוא התחיל להעביר לי שיעורים, ואני חושב שאחרי 10-12 שיעורים שהוא ישב איתי כבר זה בא לבד, כי אתה נולדת מוזיקאי, אתה מרגיש מוזיקה, אתה שומע טונציה, אוזן, כיוונים, סאונד, זה כבר בא, השתבח שמו מבורא עולם גם. סולמות במוזיקה האתנית? מה זה סולמות במוזיקה האתנית? במוזיקה בכלל יש גם במוזיקה היוונית יש סולמות. יש חיג'אז, סבח, נעואן, סיגה, יש הרבה סגנונות, אני יכול להראות לך שמקם חיג'אז הוא... זה החיג'אז. נעואן זה... יש מלא סגנונות, יש סיקה קר, סיקה חם, יש כל מיני סגנונות של מקאמים. מאילו נגנים מושפעת? מעצמי. סתם. לא, אין נגנים, לא מושפע. לך השראה בזמן הנגינה? או בנגינה בכלל? או על מה אתה חושב שאתה מנגן? ברור שזה קודם כל הקהל. וכינור או בוזוקי או כל כלי נגינה זה כמו להבה, זה נדלק ונרבק כל הזמן בהופעה. זהו. מי הוא המנטור שלך מבחינת המוזיקה, מבחינת נגנים, מבחינת זמרים? מנטור עבורך. המנטור עבורי זה לפטריס זרמאס וניקוס חג'ופולס, נגנים גדולים ביוון צוענים, שאם לשמוע אותם זה רק נותן לך עוד טעם, עוד סגנון, אין לזה סוף. אבל כשאתה מתחיל להיות נגן ואתה תופס כלי, אתה כבר מפתח לעצמך את הסטייל שלך, את הסגנון שלך, את הצורת נגינה שלך, וזה מה שמביא אותך קדימה. הקשר בין המוזיקה לרגש. הקשר בין מוזיקה לרגש זה כמו קשר בין גבר לאישה. ברגע שאתה מרגיש שאתה אוהב משהו גם במוזיקה, אתה מוציא את זה הכי טוב שיש. ברגע שאתה עצוב, אתה עוד יותר תוציא את זה יותר יפה שיש ומרגש, וגם שאתה שמח, אבל מוזיקה יש בה מלא רגש, מלא. אתה יכול להיות מושפע 24 שעות 7.